זה לא 40 דקות מחצית. 40 לא? 45. כן? נוער זה 45. נערים זה 40. 45 ו-45 ועוד רבע שעה. עוד אחד לאמצע, עוד אחד. ליגסטה! יופי, הנה המגן פנות, תראה. מה שאני לא עושה, אתה רואה את אורם? שומעים אותך. הנה המגן ימינה. עכשיו פס לאמצע, דאבל פס. עוד כמה דקות. לא שלנו. כן. מי יותר טובה? בין מי למי? בינם לבינם. כל הזמן. לא מבין את השאלה טובה. לא רק במשחק הזה. יש פה קבוצה שמובילה 6-0 על הקבוצה השנייה. מי אתה חושב שקבוצה יותר טובה? אבא, נו, בכל המשחקים שהיו. משחקים. אולי ניקח אותו. גלגולו של קטן.